בדרך שבה נוסעים לקיבוץ שבו נולדתי. זו הסביבה הכי יפה בארץ ישראל, בין פרדס חנה ובנימינה. סייבתי אותה הרבה מאוד פעמים, את הדרה הזאת. פעם אחת באביב ופעם אחת בחורף. מבט מהצד על הסילואים הענקים של התערובת. מתי התחלת לצייר את הקיבוץ שבו גדלת? כשנולדתי. אני צייר מאז שנולדתי, מצייר מבטן ומלידה. תראה, מישהו שחוזר לאותו מקום שוב ושוב. כמו פושע שלמקום הפשע חוזר. או כמו אדם מאוהב. או כמו אדם מאוהב, לגמרי. הוא נולד בכפר גליקסון, גר בתל אביב, נשוי לסנדרה ואב לשניים, אבל מוכר יותר כעמוס בידרמן, הקריקטוריסט של עיתון הארץ. זו המערכת של עיתון הארץ, פה אני עובד כבר יותר מ-20-25 שנה כמעט. סטיריקן חד, נשכני, מחוייך, מחוללן של לא מעט קרבות טוויטר ושיח פוליטי סוער. השבוע הזו הייתה קריקטורה על עידית סילמן, בנט וסערת החמץ. השפלה מינית, הדוד הגס והמביך ומטריד מינית הן רק חלק משרשרת התגובות. יש לך קווים אדומים? תראי, אני אגיד לך ממש בכנות. יש בשנים האחרונות של המיטו והטרלול הפרוגרסיבי הזה, את יודעת מה? על בנות אתה לא יכול לעשות קריקטורה. עכשיו, אני עשיתי קריקטורה לפני איזה שנתיים, היום אני לא הייתי עושה אותה. ציירתי שתי בנות, הן התגייסו לשריון, הן עודות לפני הטנקים, ואחת אומרת לשנייה, אין את זה בצבע אחר? ראיתי תגובות, ויש בה פתאום, וזה וזה, נשים, יש בה פוליטיקל קורקט הזה, יש משהו שאתה כבר מצנזר את עצמך קצת. יש תקדימים שהמנהלים שלך אמרו לך עד כאן? נדיר, אבל זה קורה. עדר של פמיניסטיות, גזעניות, קופצות ומרישות, זו הייתה תגובתו של בידרמן לביקורת שספג כשצייר קריקטורה לכבוד לידת בנם של מרב מיכאלי וליאור שליין. הייתי משועמם וחשבתי לעשות איזה קטטת טוויטר קטנה. את יודעת, יהודי בן 70, לא שמתי לב שזה גולש משם ישר לטלוויזיה ולרדיו. אין לי שום דבר נגד מרב מיכאלי. מה שכן, יש לה איזו קבוצה של פמיניסטיות, לוחמות, חסרות גרם אחד של הומור. עשו ממני איזה מזוגן, כאילו שאכפת לי, כאילו שזה שהיא אישה, זה לא נותן לה חסינות מקריקטורה. תחיים זה, תסבלי, מה אפשר לעשות? עם תומכי הפוליטיקאים החרדים, בידרמן רגיל להתכתש. דרעי וליצמן היו עורכים קבועים אצלו בתקופת מגפת הקורונה וסביב חוק המרכולים. ברדיו קול חי חמדו לצון, הם העלו אותו לשידור, והחקיין אלעד כהן, בקולו של דרעי הבוכה, התחנן שבידרמן יתנצל. הלו. שלום וברכה, עמוס, מה שלומכם? שלום, שלום. טוב, אני מוכן למחול, אני מוכן לסלוח, אני מוכן לקול, רק תאמר לי, אתה מוכן להתנצל? תראה מה דרעי, אני מסתכל על העבודה שאני עשיתי, ואני לא מרגיש שיש לי פה משהו להתנצל. כי אנחנו באים משני קצוות של החברה הישראלית, שיש ביניהם מחלוקת מאוד מאוד גדולה. מופנית אליך ביקורת שאתה אולי גורם לכיתוב, שאתה שונא דתיים, שאתה שונא חרדים. אתה שונא חרדים, עמוס? אני לא שונא חרדים. כן, אני חושב שיש לציבור החילוני התמרמרות מאוד מאוד גדולה על הצורה שבה ציבור ענק בישראל חי ונשען באיזה 30% על מיסים שהציבור האחד משלם, שלא לדבר על השירות הצבאי. ובזה נשים פס לנושא החרדי. האום דווקא ראה בו מביא בשורת שלום, וזיכה אותו בפרס מיוחד. ביירתי את סנטה קלאוס במסגד, מחזיק חנוכיה, מאז פרץ השלום. שלום פשוט לא מפסיק. גם בארץ זכה בידרמן להוקרה, פרס מפעל חיים, ופרס על שם דוש, הקריקטוריסט שעיצב אותנו ואת הישראליות בדמותו של סרוליק. מגיע לו הפרס כי הוא מבטא את הדור החדש של קריקטוריסטים. הם יודעים להתייחס לאירועים הפוליטיים שהם בנפשנו בריחוק מתוחכם וציני ומחוייך. אני מתכבד להזמין את עמוס בידרמן לקבל את הפרס מדי ראש העירייה, מר רון חולדאי.
אמרו שהם קצת ביישנים הקריקטוריסטים. הוא ודאי מודה, אבל הוא ביקש לו לנאום. קריקטורה יכולה לשנות מציאות? אין שום סיכוי שיהיה בן אדם שישנה דעתו מפה לפה בגלל קריקטורה. אבל... אין סיכוי כזה. אבל זה מחזק את הנבחרת שלנו. הנה, זה למשל סיפור על איך קריקטורה משפיעה. הקריקטורה הזאת התפרסמה בשיחות הגרעין הראשונות. זריף הראה את הקריקטורה הזאת לעיתונאים האיראנים, והוא אמר להם, אתם רואים, במסע ומתן, תיזהרו, לא צריך להעליב את היריב. אם היריב, נגיד אם ג'ון קרי רואה דבר כזה, אז הוא לא רוצה להיות החמור, אז הוא מקשיח את העמדה שלו. זה כיף גדול שזה קורה. זה כיף גדול. מה נשמע? טוב לראות אותך. בסדר. לונג טיים. בסדר. ציור שהקדשת לי. שמתי אותו שם, במקום מואר. הסדרה של מערות של האדם הקדמון. זה עוד מזמנה של אימא. ארוחה של הסדרה. אנחנו יושבים פה, מנחשים מי הדמות. יפה. אימא של עמוס, אירמה, היא הייתה הגננת שלי. היא הייתה כמו אימא שלי, ממש. זאת אירמה ואני. והיא מציגה אותי בפורים את התחפושת שלי על הבמה. כל הציורים שאתם רואים כאן זה ציורים שאירמה ציירה. יש פה אקוורלים שהיא גם הדריכה אותי שצריך לתלות אותם בשלישייה. את רובם היא נתנה לי מתנה. זה אני הכי אוהב. אגב, את הארון הזה היא גם ציירה. היה בא אורח, אם הוא היה עומד יותר מ-10 דקות, היא הייתה מציירת עליו גם. אמא של עמוס ידעה ממש מגיל צעיר מאוד שהוא הולך להיות צייר מוכשר. אז היא בנתה לו ליפט ליד הבית, שזה היה הסטודיו שלו. שנים רבות היה הליפט הזה, ושם הוא היה מסתגר לו ומצייר. זה היה פשן אצלי מלידה, הדבר הזה. זה הבית. אמא שלי גרה פה כל חייה. פה בחצר עמד הליפט הזה. זה היה הסטודיו הראשון שלי כשהייתי ילד, בן 12, אני חושב. ילד בן 12 נכנס לעולם האומנות. כן. איך אז התייחסו בקיבוץ, ילדים בני גילך, הורים של הילדים? לא התייחסו. מה שהיא נסעה ליוון, לטיול, והיא ראתה שהכל שם צובעים בכחול, את המרפסות, את הקירות. קנתה פח צבע כחול, היא באה לפה וצבעה את כל הרצפה הזאת בכחול. עמוס עבד ברפת והוא רצה לצאת ללמוד, אז כל הזמן דחו אותו. ובסוף היא אמרה לו, עמוס, אתה חייב ללכת ללמוד, אני אשלם לך, אל תדאג, לך ללמוד בבצלאל, ואני אדאג לכל צרכיך, וכך היה. זאת ההתחלה להצלחה שלו, כי אירמה תמיד אמרה שהוא מוכשר. בואי אני אראה לך. עשיתי פה יום אחד איזה ציור. כן. שבאתי לבקר אותך ואת אימא. כן. והכיסא הזה עמד פה, ככה. כן. חצי על המדרכה, חצי על הזה. הצינור היפה הזה היה מפוטל מאחורה. והיה לו צל יפה כזה, וצילמתי את זה ככה מלמטה. שיקלטו גם את כל הנוף מאחורה. ואחר כך ציירת את זה. ואחרי זה ציירתי את זה באקריליק על ברדי. וואו, איזה יפה. בהמשך לסיפור שלך, שהקיבוץ לא רצה לממן לעמוס לימודי אמנות, ייתכן שבאיזה 3-4 ציורים היה אפשר להחזיר את ההשקעה בלימודים. ברור. הלוואי שזה המחיר של הציורים, הלוואי, הלוואי היית מהפה שלך לקדוש ברוך הוא. הייתה אישה מאוד חכמה. קשה לי לדבר עליה בלשון עבר. בשלוש שנים שהיא נפטרה. אני גם הראשונה והיחידה שהיא סיפרה לי את סיפור השואה שלה. ואני זאת הראשונה שיודעת איך היא נפרדה מאמא שלה. היא לא סיפרה את זה אף פעם, היא תמיד הגנה עליכם. כדי שלא תדעו, ובאמת אי אפשר היה לדעת שהיא הייתה ניצולת שואה. היא הייתה מתלבשת בכזאת צבעוניות תמיד, והבית שלה תמיד היה כזה צבעוני ויפה. אחד הציטוטים שמצטטים אותך, כשאתה רואה את המתנחלים, התנהגות המתנחלים, אתה מבין את האנטישמיות. אתה כבן של ניצולת שואה, שהולכים לך אנטישמיות. בן אדם שהוא דתי בישראל, אז אני חושב שאסור בכלל עליו, כל ביקורת עליו זה ישר אנטישמיות. תראה איזה אף ארוך ציירת לי, וזה קשקוש. אהלן צבי. ברוך הבא. מה שלומך? מצוין, טוב לראות אותך פה.
יש תמונות פה בארכיון של עמוס כילד? בטח. כן? אתה מוכן להראות לנו? אוקיי. אחריך. וואו. הנה, זאת אמא שלי עם הפישוטים שהייתה עושה בחגים, עם הגזרות נייר. פישוט לחדר אוכל. אני ואבא שלי. אבא שלו, במלחמת העולם השנייה, הוא הציל המון אנשים. הוא היה במחתרת בבודפשט, והוא עסק בזיופים המוניים של תעודות מעבר נאציות. הוא היה נושא עם זה לערי השדה. אוסף הולך לרב הראשי של העיירה, אומר לו, יש פה תעודות, אתה חייב לתת אותם לאנשים, אתם חייבים לברוח. והרבנים לא נתנו לו לחלק את התעודות האלה ליהודים, ולא רצו לזעזע את הסירה. תוך שבועיים הם היו בתאי הגזים באושוויץ. בעצם החשבון שלך עם העולם החרדי, הוא מתחיל מהשואה. אני לא, I rest my case with העניין הזה, ואת לא תפתיע אותי לדבר שוב על הנושא הזה, וגם מה שדיברתי עליו כבר החלטתי לפני שבאתי, על זה אני יותר לא מדבר. הצד הפוליטי, מעשי שאבא שלי עסק בו, באומנות שאימא שלי התעניינה בה ועסקה בה, שני הדברים האלה התחברו אצלי. אני מאוד אוהב את תל אביב. אתה יוצא לרחוב, אתה פוגש אנשים שאתה לא מכיר אותם. חוויה שבקיבוץ היא חסרה. זה סמי הידוע, אני בא אליו בבוקר, קונה, נותן לו את הכרטיס, הוא מדבר בטלפון עם החברה שלו, בקושי רואה אותי. אהלן סמי, מה שלומך? בסדר? בחול זהב. שמעת? שמעת? לא לחתוך את זה בעריכה. בחור זהב. אם בקריקטורות שלך אתה חושף את כל הפגמים של המין האנושי, בציורים אתה מייפה את המציאות, אתה מוסיף לצבע. ממש כך. אני מצייר את היופי שקיים היום. הכי מעצבן אותי זה, כותבים לי ארץ ישראל הישנה והטובה. שזה משהו פוליטי קצת. חיטה פורחת, השדה עובד, זה לא מעניין אותו מה את חושבת, ארץ ישראל, פלסטין, זה לא מעניין אותו. ואני ככה יוצא מצייר.